שלום לכולם, אנחנו היום לומדים על פירוק לגורמים, וקודם אנחנו נקרא את מה שכתוב פה, חוק הפילוג המורחב. A ועוד B כפול C ועוד D שווה. אתם רואים, אני פשוט לוקחת את ה-A ומכפילה קודם ב-C ואחר כך ב-D, כן? זה A כפול C ועוד D, נכון? ואחר כך את ה-B באותה צורה, אני אקח צבע אחר ואני אראה את זה, B כפול C ו-B כפול D. אז פה יש לכם את B, כן? B כפול C, ופה יש את B כפול D. עשינו את זה ככה, B כפול C, זה חוק הפילוג הרגיל. ועכשיו אנחנו משתמשים ברב איבר, מכפלה של רב איבר ברב איבר, ומכפלה, אנחנו מפרקים את זה למכפלה של חד איבר ברב איבר, ועוד מכפלה של חד איבר ברב איבר, ובסוף יש לנו את התוצאה. למשל, הבאתי פה דוגמה, 32 כפול 28, אנחנו יכולים לעשות את זה בתור 30 ועוד 2, כפול 30 פחות 2, נכון? 30 פחות 2 זה 28, 30 ועוד 2, זה 32, נכון? אבל זה יותר קל לנו ככה. מה שעשינו זה 30 כפול 30 פחות 2, לקחנו את 30 והכפלנו בשני המספרים האלה, ואחר כך לקחנו את ה-2, חיברנו, ועוד 2 כפול 30 פחות 2. ופתחנו את הסוגריים, והגענו לפתרון, שזה יותר קל לעשות כשיש לנו את אותו מספר, ה-30 הזה, גם ברב איבר וגם בחד איבר. אז בואו נמשיך הלאה. את זה הסברנו, ועכשיו אנחנו בגורם משותף. גורם משותף הוא ביטוי הנמצא בכל אחד מהמחוברים כגורם, אתם רואים? כגורם בכל אחד מהמחוברים, פה וכאן, זה מחובר וזה מחובר, ואפשר לרשום אותו ככופל מחוץ לסוגריים. הנה הכופל מחוץ לסוגריים. אז בואו נראה. פירוק לגורמים, מה שכתבתי פה, הוצאת גורם משותף הגדול ביותר האפשרי שיכול להיות. או מספר, כמו 2 או 101 או לא יודעת מה וכולי, משתנה, או X או A או משהו אחר, מספר וגם משתנה, למשל A ועוד 7, זה גם כן גורם, וביטוי בתוך סוגריים, למשל 3 כפול 9 פחות A. אז מה שעשינו כאן, זה פירקנו את ה-3A, זה 3 כפול A, ואת ה-9 ל-3 כפול 3, כי אנחנו יודעים שה-3 הזה מכאן, וה-3 הזה מהגורם הזה, יכול להיות לי גורם משותף. ובאמת, הוצאתי אותו מחוץ לסוגריים, ומה שנשאר בסוגריים, זה באמת מה שנשאר מחוץ ל-3, מחוץ לגורם המשותף הזה. אז זה A ועוד 3. ונמשיך הלאה, בואו נראה. יהיה לנו יותר ברור אם נפתור. בואו ניקח את הצבע. בואו נראה. הוציאו גורם משותף מהביטוי הנתון. אז הביטוי הנתון זה 6B בריבוע ועוד 18B. אנחנו פירקנו את 6B בריבוע ל-6 כפול B כפול B. ועוד את ה-18, אנחנו גם רוצים שיישאר לנו שם 6. אתם רואים את ה-6 הזה ואת ה-6 הזה. ו-3 כפול 6 כפול b, כי 3 כפול 6 זה 18, ויש לנו פה את ה-6, ואז הוצאנו את 6b, אתם רואים? גם מפה יש לנו את ה-6b, וגם מפה את ה-6b, מכל אחד מהאיברים האלה, ואז המחובר הזה והמחובר הזה 6b כפול b ועוד 3. b נשאר לי פה, אתם רואים? ועוד 3 נשאר לי כאן. אז בואו נפתור אנחנו, ננסה לפתור את זה, 7 כפול A ועוד 3 פחות B כפול A ועוד 3. אז אני רואה שיש לי פה פעמיים את אותו גורם, A ועוד 3. אז אני אקח את A ועוד 3, אני אוציא אותו מחוץ, סליחה, A ועוד 3. למה כתבתי B? אני לא יודעת. A ועוד 3 אני אוציא מחוץ לסוגריים. אז אם בחרתי ב-A ועוד 3 כאן, פה נשאר לי כפול 7, ובצד השני, במחובר השני, נשאר לי מינוס B. אז A ועוד 3 כפול 7 מינוס B.
אנחנו הוצאנו גורם משותף מהביטוי הנתון. ועכשיו השאלה הבאה, שמונה, התרגיל הבא, 8 C בריבוע, C בשלישית פחות 4 C בריבוע ועוד 12 C. עכשיו תראו, אני יודעת שמה שמשותף ל-8, ל-4 ול-12 זה 4. וכאן יש לי C1, אז בואו נפרק קודם 8. לא, את ה-8 אני גם מפרקת. 8 זה 4 כפול 2. ו-C בשלישית זה C כפול C כפול C. אני מפרקת את זה. ופחות, סליחה, פחות 4, C בריבוע זה 4 כפול C כפול C. ועוד 12, 12 לחלק ל-4 זה 3, אז זה 4 כפול 3, C. אז מה שיש לי פה משותף זה 4, C. אתם רואים? 4 ו-C. בכל מחובר יש גם 4 וגם C. אז אני אוציא אותו מחוץ לסוגריים, זה יהיה 4C כפול. מה שנשאר לי פה זה 2C כפול C, זה 2C בריבוע, 2C בריבוע. פחות, אתם רואים, יש לי פה את הסימן פחות, מה שנשאר לי פה זה C, פחות C, ומה נשאר לי פה בוועוד? ועוד 3. הוצאנו גורם משותף מהביטוי שניתן לנו, ונמשיך הלאה. זהו, הסתיים השיעור, אז בואו לשיעור הבא.